אוקיי, אז אנחנו בפאפט 18, אנחנו רוצים להמשיך עם מיסלניוס. כל מיני נושאים שהם קטנים, אבל חשובים ל-day to day script, day to day manifest, כן. אוקיי, אז אנחנו במסתיים, בואו נמשיך. נפתח את הקובץ. מהק זה אנחנו גברנו כרגע. ואנחנו נוצר עוד כמה דברים שקשורים לפיילים. עבודה עם פיילים, עם מערכת הקבצים, פייל, תחת פה זה טייפ. תחת פה TMP, פייסט. כאן אצל עוד פה יש פרקל של הסוס, שהיינו רגילים שהוא מקבל כזה דבר, היינו איזה קובץ, או משהו כזה, או דירקטורי, או whatever. ואני רוצה להראות שאני יכול לקבל מערך של אפשרויות, של פרמטר, שהוא יעבור אחד אחד, והראשון שהוא קיים, אז הוא ייצור לפי... ואנחנו רואים פה, פאפט. אז הוא הולך ויבדוק. אם פאפט, נקרא לי נותן לו את המודולס, נותן אותו למודולס, admin ולא רושם files, הוא ילך לספריית תיקיית files מתחת לאדמין ויחפש אם קיים שם נגיד דיר אחד, אם לא הוא ילך ויחפש, אני אומר לו אותו מקום admin רק דיר 2. אוקיי, אז הוא ילך במעשה לבדוק עם פייל, עם הסורס, עם אחד מהספריות האלו קיימות, מי זה ילך, הפאפט מאסטר, אנחנו שמים לב פה לרישום, פאפט, נקודותיים UNC כזה, סלש לסלש, זה אומר, לך ותפנה לפאפט מאסטר, ושדרכו תבדוק אם זה קיים, ואם קיים, אתה יכול להגיד לו תביא, וכונף כולם. אז אם הספרייה דיר אחד קיימת, מתחת לפאז או דיר שתיים, הוא ייצור ספרייה למעשה, אני לא צריך להגיד לו, אינשור דירקטורי, כיוון שמה שאנחנו פה, כמובן, אז רשמתי דיר אחד, אם אני אצור פייל בשם דיר אחד, אז הוא ייצור פייל בשם דיר אחד, הרי זה רק בשבילנו המילה הזו דיר אחד. אבל אם אני אצור דירקטורי, אז הוא ייצור גם דירקטורי אוטומטית, בלי שאני צריך להגיד לו, אינשור דירקטורי. אוקיי, אז כמה סירה, אני צריך לסגור את זה. אני חושב שאין לי רק את הספרייה הזאת, אלא סטייר בי. כן, אין פה כלום. ובואו נראה את מה זה פלייסט. אני אומר שפה איזו שגיאה, כן? אני לא סגרתי את הריסורס הזה. אוקיי, אז אומר פייל פאף, must be fully qualified, not TMP test. שים לב. אוקיי, והפעם הוא עשה משהו, והנה הוא אמר פה TMP test created. מה הוא יצר? כנראה שיצר דירקטורי, כי בואו נראה מה לא יצר. טסט, אתם רואים שטסט זה דירקטורי. דירקטורי ריק, אבל זה לא פייל, זה דירקטורי. למה יצר דירקטורי? זה נעשה כוסב, ואני אלך. הרמה אחת אחורה, לפיילס, אנחנו רואים פה שיש תיקייה דיר 2 שזה דירקטורי. שימו לב שהוא דילג גם על דיר 1 והלך ומצא את האיבר השני שזה דיר 2. אז תמך עליו. אוקיי, מה עוד אני רוצה להראות? אם נבוא לפה, ליצור קובץ. בתוך פיילס, בתוך דיר 2, בשם פייל 2. אז בואו נראה מה יש לי בראש, רק נבדל את זה. רגע, רק רגע. פייל, דיר, שתיים. אוקיי, יש קובץ כזה, בסדר? ובואו נריץ.
שימו לב, בואו נעשה לפי ה-PA טסט, וטסט טרק. הוא לא לקח את הקובץ מתחתם. כדי שהוא ייקח גם מה שיש מתחת, אני צריך לבוא ולשם להוסיף עוד משהו. אביר נוסף שעוד לא נתקלנו, שנקרא רקורסיבי, רקורס. אז בואו. ואתם רואים שעכשיו יצר משהו. נכנס. ויש לנו כפול 2. אוקיי, מה עוד אני רוצה להראות? יש עוד אטריביות אחד, שנקרא אודיט. בוא נניח שאני רוצה לוודא שהקבצים שלי, נגיד כשאמרתי על נקודה SSH, שזה האטריביות, הפרמישן שלו הם מאוד חשובים, צריכים להיות נגיד 7.0.0 או משהו כזה, אבל אסור לתת הרשאות לא לגרופ, בטח לא לאדרס, ולא לאדרס, כי אז הוא גם לא ישתמש במפתח שנמצא שם. אז אני רוצה לוודא שהספריות שלי, אם זה חשוב לי הרשאות, אז אני רוצה לעשות אודיטינג עליהם. אני אומר לו על מה, ואני אומר לו אונר, ובואו, שזה הרשאות ובעלים על קובץ. אוקיי, שמישהו בא ושיחק עם הרשאות, או שיחק עם האונר שיפ, אז אני פשוט מריץ פאפט והוא מחזיר את זה למצב הקיים. אוקיי, נשמור, בוא נריץ. אוקיי, אז למעשה אנחנו רואים פה ש... כאילו לא עשה כלום. בוא נעשה change mode, נשנה את ההרשאות. בוא נעשה test. אנחנו רואים שזה הרשאות של 6.0.0. בואו נעשה, סליחה, 6.4.4. זה ריבי. בואו נשנה ל-6.0.0. 6.0.0. נקחת פאף. ואנחנו רואים שהוא רדת עוד. בואו נריץ שוב. ושימו לב. הוא יחזיר את זה פריוויז יהיה לו רקורדד, בגלל שספתי טאודיות, אם הוא יחזיר את זה ל-6.4. אוקיי, מה עוד אני רוצה לראות? פרג' בואו נעשה שנייה לפני שאני עושה את הפרג' אם נלך ל... סיבי פה טסט. אני יוצר קובץ טסט left from source. אבל אני יצרתי פה, אני יוצר פה קובץ שלא קיבלתי מהפאפץ. פאפט הרי הביא לי את הפייל 2, אבל פה left from source אני יצרתי עכשיו ידנית. אוקיי, עכשיו אם אני אריץ אז אני פאפט סידי מקף מחזיר אותי ספרי אחורה. אוקיי, בואו נעשה ל-SNSLA, TRP-Test. אנחנו רואים פה שהוא למעשה לא עשה כלום, הוא רק פשוט עשה אודיטינג על הקבצים. אנחנו רואים שאת ה-Left From Source למעשה הוא לא נגע, הוא לא הפריע לו, זאת אומרת, השאיר אותו. בואו נניח שאני רוצה, כשאני בא ורוצה ליצור דירקטורי חדש וכו' וכו', אני רוצה גם לנקות אם משהו, אם יש איזה קובץ שהוא קיים שם. אז בשביל זה אני יכול לבוא ולהוסיף פה עוד פרמטר, אטריביות או פרמטר, תלוי מה נוח לכם, ולהגיד לו פרש, שווה טוב. ואז למעשה, הוא אמור לבדוק את מה שהיה בסורס. אוקיי, ואנחנו רואים פה שלפט פרום סורס, אוקיי, אז זה לגבי הפייל, כמובן שיש עוד, אני רוצה להראות עוד אחד, ביסוס אחרון,
בעצם יש עוד ריסורס אחד שאני רוצה להראות, שזה הסטייג'ינג, אני הבטחתי להראות סטייג'ינג, אבל זה נעשה כבר בסרטון הבא, אז יהיה עוד סרטון אחד. עכשיו יש מה שנראה עוד ריסורס טאפ אחד, שזה את ה-ID, שזה למעשה אני רוצה לנקות. אוקיי, נניח שאני בא ורוצה לנקות את הספרי הערות, אז TMP, טסט. אני חושב פה יותר בדיוק, אני יכול להגיד לו H, אני יכול להגיד לו תנקה את כל הקבוצים שהם, נגיד 60 שניות, נוצר לפי 60 שניות, אני יכול להגיד 60 דקות, יכול להיות דקה, שעות, ימים וכו'. אני יכול להגיד מה שנוצר ביותר מ-10 שניות. אוקיי, אני יכול להגיד רקורסיבי. ריקורס, שריקו. זאת אומרת, תעשה רקורסיבי, אם יש גם ספריות שנוצרו פה לפנים, זאת אומרת, אם אני אעבור לפה עכשיו, בוא נראה לנצור ספרייה ב... טסט, ניצור פה ספרייה. אוקיי, ובתוך אותה ספרייה ניצור קובץ. בסדר? אז הריקורס הזה אמור יהיה לתקן את ה... לא סגרתי פה את הקלאס. שימו לב גם כמה זה, גם כמה שעושים את הדברים עם אינדנטיישן, זה נקרא אינדנטציה, אז רואים את הדברים בקלות. אני יכול להריץ פה את הפאפט לינט, שזה כבר הראיתי אותו כמה שיעורים על הקובץ הזה. ותראו, מה שאני לא אוהב בו זה שהוא ממש מתלונן על הרבה הרבה דברים, ואפשר להשתמש בו אם ממש לא מזהים בעין, אבל אתם רואים כשמסברים את הדברים אפשר פשוט לראות בקלות. אוקיי, שימו לב, עשה פה הרבה פעולות. רימוב, בוא נלך אפילו נעשה את CD-Test, ואנחנו רואים הוא מחק את הקובץ, ואם נלך לטאב-דיר הוא גם מחק את הקובץ מהטאב-דיר. אז הוא ממש ניקה כל הקבצים שהיו בספריות האלו ריקורסיבית, מה שמעבר ל-10 שניות, שזה מה שהגדרת. אוקיי, עכשיו אני לא הראיתי את הכל, כמובן שיש לא מעט אטריביות, הראיתי דברים נפוצים, יכול להיות שפספסתי עוד איזה כמה דברים נפוצים, אבל גם הראיתי איך, מה שנקרא, אני מלמד לדוג. פשוט באים לפה, הראיתי את זה בכמה פעמים, רואים את הליסט, רואים את האטריביות קיים. אז אם נגיד אנחנו רוצים לראות את הדברים קיימים לי בפייל, אז אנחנו באים לפה, עושים פייל, פיידרס, מטא או שאתה יודע, אפשר, הוא משלים לבד, אתם רואים טאב, משלים, מראה לי מה יש לי. ליסט. אוקיי, אז זה מראה את כל הקיימים, אז בואו נגיד פרוביידרס. והוא מראה לי פה באיזה סביבות זה מומש, דיברנו על זה, אני לא רוצה לחזור על הדברים, גם נראיתי כמה וכמה פעמים הולכים וקוראים כל דבר, איזה אטריביוטס, ואז רואים אם יש דברים שקיימים. אם לא קיים, כמו שהראיתי בסרטונים, לפני אולי 10 סרטונים או משהו כזה, אפשר להרחיב את הפאפט, אפשר לכתוב פונקציות חדשות באמצעות רובי, אפשר באמצעות של סקריפטס עם ג'נרט, אפשר עם אינליין טמפלט או טמפלט, אפשר להרחיב, וקודם כל לבדוק אם קיים. אתם רואים, אם זה קיים, אז זה בסך הכל שורה אחת, וזה גם נראה יותר קרי ולא צריך להתעסק עם קבצים ודברים כאלה. אוקיי, אז שיעור הבא, אני בינתיים אעשה שיעור אחרון על הנושא של סטייג'ינג, ונמשיך הלאה לנושאים אחרים.